בואו נקבל את הדס ורוני. תודה, תודה. שלום להדס, שלום לרוני. הדס, רוני. לא לדבר. ואחת מהן באמת זמרת ואחת לא. בהחלט. שימו לב, אתם תראו עכשיו את הרעיונות של הדס ושל רוני, ותצטרכו לנחש מי מהן היא הזמרת האמיתית. אתם בבית תנסו גם לנחש מי האמיתית ומי הפייק. עכשיו נראה את המפגש שלנו עם רוני. שלום. שלום. עוד בריכת כדורים. אתה לא קופץ לפה. לא. אהלן. מי אתם? אנחנו חברים של רוני. חברים של רוני. אני רוני אלפסי, אני בת 25. כרגע אני ממלצרת, אני מתל אביב, במקור במודיעין. אז אתם למדתם יחד באותה כיתה? כן. די, מאיזה כיתה אתם יחד? מהתיכון. כן. היינו ביחד במגמה אבל. איזה מגמה? מוזיקה. איך לא פתחתם איזה להקה? הייתה מחשבה, היה זיתומים, היה דברים. כאילו, אנחנו עדיין אוהבים לעשות את זה. הם נראים לי כולם שחקנים. יש מצב. מה את עושה בחיים? ממלצרת. זה נורא נחמד, אבל מספיק. די. אני רוצה מאוד להתקדם בזה ולהיות מקצועית. וזה קרה אחרי בלבולי שכל שעשינו לה. ממש, ממש. גמרנו אותה. שמה, שהיא לא רצתה לבוא? כן. היא לא רצתה, והיא הכי מרגשת בעולם, והיא שרה מדהים. טוב, יש לי תשובה. רוני, מה את שרה? אני אשאיר את מבול של קרן פלס. טוב, אני מבולבל רצח עכשיו. גם אני. אוקיי, צפינו בשני הרעיונות, ועכשיו הגיע הזמן לבחירה. אוקיי. רן. אז אני חושב שהדס היא שחקנית נהדרת, ובאמת הלכתי עם התפקיד יפה, ואני חושב שרוני היא זמרת באמת. יפה. עדן? בהתחלה חשבתי בדיוק ההפך מרן, ועכשיו אני לצערי נוטה להסכים איתו, ואני חושב שרוני היא הזמרת האמיתית. רוני היא הזמרת. רגע, אם שנינו אומרים תשובה נכונה, זה אומר ששנינו טסים איתכם? לא. נכון? למה לא? אז כן. כן, ועכשיו זה הזמן לגלות. אנחנו נשמע את רוני שרה, וואו. ואחריה אנחנו נשמע את הדס שרה, ואתם תדעו מה התשובה. אז גבירותיי ורבותיי, קבלו את רוני, שעומדת להצטרף לפזמון של מבול. קרן, את מוכנה? אני אומרת לכם שטעיתם. רוני, אל תאכזבי אותנו, רוני. כי לא בכך חום אליו אשוב לברוח. שירד מבול אל הרחוב, אני אהיה לי גב, לשבור אותי קרוב, בחורף מתרחב, ברחבות צרים, וטוב לי, טוב לי, טוב לי, טוב לי, טוב! וואו. תודה רבה לרוני. מי את? ספרי לנו רגע, זה לא הגיוני מה שקרה פה. אני סטודנטית למשחק. איזה באסה. אני הלכת שחקנית. תיסרן. גם רוני וגם כל החברים של השחקנים בבית הספר למשחק של יורם לוינשטיין. עבדנו עליכם בקיצור. אוקיי, חברים, זה הזמן להודות לרוני. תודה רבה לרוני, השחקנית. תודה רבה.